תחילה נציג את שתי הרופאות שלוו היום את המשדר שלנו, הדוקטור מירי מזרחי ראובני, סמנכ"לית מכבי, מומחית ברפואת משפחה, שלום לך. שלום. ולצידנו גם הדוקטור יעל רייכנברג, מומחית ברפואת משפחה, מנהלת מחוז דן פתח תקווה בקופת חולים כללית, שלום גם לך. בוקר טוב, אלכסנדרה. טוב, אז אנחנו שומעים את המספר הזה, 427, וזה פתאום מתחיל להדליק לנו את הנורות, כי אנחנו מדברים על עלייה של 90 חולים, השיא מבחינת ישראל, מאז שהנגיף הזה בעצם פרץ לחיינו. אכן, והשיא עוד עדיין לפנינו, אנחנו נראה יותר ויותר חולים, ואנחנו עושים את כל המאמצים כדי להערך נכון גם בקהילה וגם בבתי החולים. על מה זה מלמד? מלמד את העלייה הזאת של 90 חולים? זה כבר המספרים שאתמול אמרו לנו, אנחנו נראה מאות חולים מדי יום, זאת הסנונית הראשונה. זה מלמד על כך שבעצם יש יותר ויותר חולים שאנחנו טרם הבחנו אותם, שהם בעצם עוברים את המחלה בצורה קלה. רוב האוכלוסייה אכן גם תעבור את המחלה בצורה קלה, לפחות יותר מ-80% מהם יעברו בצורה קלה את המחלה. מכיוון שזה צורה קלה, אז הם לא באים להבחון. גם ההנחיות של משרד הבריאות כרגע מדברות על מקרים מסוימים שאותם בודקים, ולכן נראה יותר ויותר מקרים כאלה שממשיכים להדביק את המטופלים. כן, את אומרת, המשיכו להדביק את המטופלים. בואי ננסה להבין, אתמול אנחנו שומעים כבר משהו שלא שמענו בעבר בהצהרות האלה בשעה 8 בערב בשבועות האחרונים. אלפי ישראלים ימותו, מאות חולים יצטרפו מדי יום. למה זה נועד? למה זה נועד ההצהרה הזאת? תראו, אנחנו מדברים על מחלה שהיא מאוד מאוד מדבקת, ואנחנו יודעים ששיעורי הפטליטי, התמותה, הם גבוהים ככל שהגיל עולה. ואנחנו רוצים לעשות כל מה שלאל ידינו כדי להשטיח ולצמצם את המשך התפשטות המחלה. אבל לכן צריך להיערך. מערכת הבריאות תמיד נערכת לתרחישים שהם יכולים לקרות. אנחנו כולנו מקווים שלא נגיע לשם, אבל אנחנו כמערכת בריאות, כרופאים, אנחנו חייבים להיות מוכנים לכל תרחיש. אני חייבת בהזדמנות זו לבוא ולומר שהמלאכים בלבן שלנו, הצוותים שלנו, הרופאים, האחיות, הרוקחים, אנשים שבאים בחזית עם המחלה הזו, מאחר אנחנו מדברים במחלה מאוד מאוד מדבקת, אנחנו חייבים להגן עליהם ולשמור עליהם ולוודא שלא ימשיכו לא להידבק ולא להדביק אחר. תכף נדבר גם על המיגון של אותם צוותים, ואני מניחה שלכן יש ניסיון רב עם זה, ואתם מקבלות הרבה פידבקים מהרופאים, אבל אתמול אנחנו שומעים הנחיות חדשות. התחבורה הציבורית בעצם לא תהיה בכלל החל מהשעה 8 למשך כל הלילה, ולא תהיה בכלל בסופי שבוע. כמובן, אנחנו לא זוכרים שום סיטואציה כזאת. זה משהו שיכול לגדוע את הסיפור הזה בישראל? תראי, זה בהחלט מקשה. אנחנו עם דוקטור אהבה דיברה, דוקטור רייכנברג דיברה על הנושא של צוותים רפואיים שבאמת עומדים בחזית המאמצים. אז זה בהחלט מקשה על צוותים להגיע למקום העבודה, וזה מקשה על כולנו. אבל כולנו נערכים, הקופות, בתי החולים נערכים גם עם מסעות, גם עם תהליכים נוספים, כדי לא למנוע את ההגעה. כל המטרה של המהלכים האלה זה באמת למנוע הדבקה המונית, כדי באמת לייצר יותר ביטחון לאוכלוסייה. יכול להיות אבל שהצעד הזה הוא מעט מדי, מאוחר מדי, כי אנחנו שומעים שמשרד הבריאות אמנם מנחה, אין מי שיחוף, וסומכים פה על הציבור, וזה גם אולי קרה אחרי שכבר ההדבקה הזאת ניתה הדבקה קהילתית, כמו שאמרנו, עכשיו אחד מהחולים, אנחנו לא יודעים מה המקור ההדבקה שלו. אלכסנדרה, אני רוצה להביע את מלוא הערכתי ואת האמון, ולהעביר דרכך את הצורך שלנו באמון במשרד הבריאות ובאנשים, בקברניטי מערכת הבריאות שמובילים את המדינה הזאת, באמת צעד לפני כולם. נכון, מדובר בצעדים שהם לא פשוטים לקהילה הרחבה שלנו, הם מקשים, זה נכון. אבל להערכתי אנחנו נכנסנו לצעדים האלה יחסית מוקדם בהשוואה למדינות אחרות בעולם. אני חושבת שבעוד כמה חודשים אנחנו נוכל לדבר בהערכה על צעדים שננקטו היום ולכאורה זורקים עליהם קורונות של כעס וביקורת. אנחנו עוד בתוך האירוע במשבר עצמו, אני חושבת שמי שנושא את נטל ההחלטה היו לאנשים מאוד מלומדים, מאוד משכילים, ואני חושבת שאמון הציבור, האמון של כולנו במערכת הבריאות, היא מאוד חשובה בימים האלה. אלו בדיוק הפקטורים שמפוררים או מחזקים מדינה. יש איזשהו מרוץ להשיג בדיקה שתצריך פחות מאמץ וזמן כדי לבדוק אותה. איפה אנחנו מבחינת המצב הזה? תראו, הנושא של הבדיקות הוא באמת מאוד מאוד משמעותי. אני רוצה רגע להתייחס בכלל לנושא של מי מחליט על ביצוע הבדיקות, מכיוון שהיום בעצם המדינה מחליטה, משרד הבריאות מחליט, לפי כללים שנקבעו, ובעצם אנחנו כבר רואים שזאת פנדמיה של קהילה. הטיפול צריך לעבור לקהילה, ככל שבקהילה יטפלו יותר טוב, אנחנו נמנע יותר את המופעים בבתי החולים ואת המקרים הקשים, ככל שנאבחן מוקדם יותר, נמנע הדבקה נוספת, ולכן ההחלטה לגבי מי צריך לעשות, צריכה לעבור לרופא המטפל, לרופא המשפחה, לרופאים בקהילה,
שיבצעו תוך כדי התמגנות ו... זאת אומרת, כרגע יש איזשהו סרבול שכל פעם צריך, מעין בירוקרטיית קורונה? נכון. יש סוג של בירוקרטיית קורונה והיא כבר לא נכונה למצב הנוכחי. אנחנו צריכים לעבור לשלב שבו ההחלטה ניתנת לגורם המטפל בשטח, לא לייצר תהליך מסורבל של אישורים. מכיוון שאנחנו רואים בדיוק מאותה סיבה שדיברנו קודם, שאנחנו רואים הרבה יותר מקרים שהם קלים, ואנחנו צריכים להבחן כדי לבודד אותם, כדי לבודד את המגעים שלהם, כדי למנוע את המשך ההדבקה. בהמשך לדברים האלה, דוקטור רייכנברג, של בדיקות שצריך, סוג של, כמו שדיברנו, בירוקרטיית קורונה, יש לדעת איך הרבה מאוד מקרים שפוספסו, כי אנשים באו ואמרו, וכבר שמענו על מקרים כאלה, באו ואמרו לרופא המשפחה שלהם, אפילו התקשרו אליו ואמרו, תשמע, יש לי חום, אני משתעל, אבל בחקירה האפידמיולוגית של אף אחד מהחולים, לא מצאתי את עצמי, לא בדקו אותו והוא חולה. אז תראו, את שאלת מקודם על הנושא של בעצם המקרים החדשים ועל הקפיצה האחרונה שחזינו בה, עכשיו 90 מקרים חדשים ב-24 שעות האחרונות. בוודאי שככל שאנחנו נעשה יותר בדיקות, אנחנו נאתר יותר חולים בקורונה. אין ספק, למעשה זה פקטור מאוד מאוד חשוב. אם אנחנו מדברים היום על כ-430 חולי קורונה, בוודאי יש עוד נוספים שכבר נדבקו, בוודאי עם אסימפטומטיים, אנחנו לא יודעים עליהם. ככל שאנחנו ננגיש יותר את הבדיקות, כך אנחנו נגלה יותר ונוכל לנטרל טוב יותר את החולים הידועים. זה כמו סוג של קצה הקרחון. עם זאת, צריך להבין שלהוביל את ההחלטה על מי מבצע את הבדיקה ומי לא מבצע את הבדיקה, זו הכרעה של מדיניות של משרד הבריאות. אני תמיד מסבירה לפציינטים שלי שיש הבדל בין המומחה למחלות זיהומיות שהוא זה שיודע הכי טוב לגבי המפגש של הנגיף עם אדם ספציפי. אבל כשאתה מדבר על פנדמיה, על מגפה, אתה מדבר כבר על מפגש של נגיף עם אומה גלובלית, עם עולם. ולכן מאוד מאוד חשוב, ואני שוב מעבירה את האמון שיש לנו במשרד הבריאות כדי שהם באמת יבצעו את הבדיקות האלה בצורה מושכלת. אנחנו בקהילה ערוכים, ויש לנו כבר בכללית שתי מעבדות שיכולות לבצע את הבדיקה הזאת, ומאחר אנחנו קבוצה עם בתי החולים, יש לנו גם 6 בתי חולים שמבצעים את הבדיקה, אנחנו ערוכים לכל ההנחיות, ואנחנו נעשה כל שביכולתנו להנגיש ולבצע את הבדיקות האלה בצורה מיטבית. כן, דיברת על אמון במערכת הבריאות, ואנחנו כבר שומעים כל מיני דעות שונות, שהמדיניות של משרד הבריאות לא מדויקת יחסית למצב, את רמסת על זה מבחינת בירוקרטיית הקורונה, וגם אומרים על זה בדרום קוריאה וסינגפור, לא היו שם מסגרים, גם לא בטיוואן, וזה מדינות שהצליחו באופן יחסי להתמודד טוב עם המשבר, למרות שעכשיו מדברים על גל התפרצות שני. אז יכול להיות שאולי קצת פספסנו משרד הבריאות נכנס, התעקש על איזושהי טקטיקה וזה יתברר כלא מספיק מדויק? תראי, אלכסנדרה, זה אירוע מתגלגל. אנחנו בעצם חיים אותו כל יום וכל שעה, הוא משתנה לנגד עינינו. אני חושבת שהמדיניות של משרד הבריאות שמובלת היא באמת מדיניות זהירה וטובה וחושבת על טובת האוכלוסייה. אני חושבת שההחלטות שהתקבלו מחר הן כנראה שונות ממה שהחלטנו קודם. אני חושבת שיושבים שם גם צוותים באמת אמונים וחכמים ומנוסים שמובילים את התהליך. יחד עם זאת צריך בהחלט, אני חושבת כן, להקשיב מאוד לקופות, להעביר את נטל העבודה לשטח, את נטל ההחלטה לרופא שרואה את המטופל, לאפשר יותר גמישות בנושאים האלה. בהחלט, אנחנו צריכים כבר להיות בשלב שבו הקהילה מנהלת חזק את המהלך ואת ההיערכות לטיפול. ולסמוך גם על הצוותים בשטח. אתן בעד סגר יותר הרמטי, זאת אומרת, אנחנו לא בסגר ולא משתמשים במילה הזאת, אבל צריך, מה שנקרא, להקשיח עוד יותר את ההנחיות? אני חושבת שבאזורים מסוימים, מכאן שיש מוקדי התפרצות, ואנחנו צריכים כבר לעבור גם לכלים מתקדמים יותר של, ויודעים את זה, אבל צריכים כבר להכיל את זה, של לדעת איפה מוקדי ההתפרצות, ושם בהחלט כן להטיל סגר יותר מסיבי. דבר נוסף זה בהחלט מאוד מאוד לדאוג לזקנים ולקשישים. אני קוראת פה לכל בתי האב במדינת ישראל, מכל קצווי האוכלוסייה, לשמור על הקשישים, לבודד אותם יותר. זה תהליך מאוד מאוד חשוב. הם אלה שרגישים יותר ופגיעים יותר למחלה, ולדאוג שהם יהיו מוגנים. ואנחנו נמשיך ונתנהל ככל שהתהליך יתקדם. טוב, גבירותי, אתן שומעות את הדברים האלה של הפרופסור גרוטו. מה את לוקחת מהדברים? משהו חדש שאפשר להבין וללמוד ממנו? תראי, אנחנו חייבים להיות ערוכים באמת לתרחישים, וכמו שנאמר, אנחנו צופים שכרגע התחלואה תלך ותעלה בתקופה הקרובה. אני חושבת שבכלל, כמו ברפואת משפחה, אנחנו מאוד מאמינים ב-tailored made, בהתאמה. התנאים משתנים בקצב מאוד מאוד מהיר, ואת ההחלטות צריך לקחת כל פעם בחיבור מלא לסיטואציה, כשאנחנו צריכים בהחלט לגונן על האוכלוסייה המבוגרת והחולה. צריך להבין שכשאנחנו מדברים על סגר חברתי, כשאנחנו מדברים על משטרה
אלה אינסטנציות מאוד מאוד חשובות, אבל כהמלצה רפואית, אנשים קשישים שלא יצאו מהבית, שפשוט לא יצאו מהבית ושגם לא יבואו במגע עם ילדים. אנחנו יודעים שילדים, אכן, הפטליטי רייט, התמותה שלהם היא נמוכה, מ-0-9 היא 0. באמת מדהים יותר. אבל הם וקטור, בוודאי, הם וקטור. אנחנו קוראים לזה וקטור, זה נכון. הם לא סובלים מאוד, אין להם את התמותה, הם יכולים להיות חולים, אבל התמותה מאוד נמוכה, אבל הם מעבירים את המחלה. מעבירים את המחלה גם בטח, כי אין להם שום תנאי היגיינה. תחשבי, אומרים לנו לא לגעת בעיניים, אף ופה. זה קשה. תגידי את זה לילד. והיגיינת הידיים, בוודאי מהווי וקטור שהוא יכול לסכן את האוכלוסייה המבוגרת והקשישה. אז אם אנחנו מדברים על סגר רפואי, הסגר רפואי זה אנשים בקבוצות סיכון, הישארו בבית, אל תצאו מהבית וגם אל תבואו במגע עם ילדים ככל הנותר. עוד מעט תצטרפו אלינו אגב כמה חולי קורונה, שיספרו קצת על מה שקורה איתם ומצבם, ואיך הם מעבירים את הימים בבידוד, אבל אני רוצה לשאול אותך, מדבר כאן הפרופסור גרוטו, עד מאי, עד יוני, זאת אומרת, זה אפילו לא סוף מרץ, תחילת, אמצע אפריל, אין נקודת אור בקצה המנהרה כרגע. יש נקודת אור, אנחנו נעבור את זה ונצא מזה. יכול להיות גם מעבר למאי וליוני, אנחנו כולנו צריכים לקחת בחשבון, ולכן צריך באמת להישמע מאוד מאוד להוראות כפי שהן ניתנות מעת לעת, כדי לשמור על הבריאות של כולם, בדגש באמת על הקשישים ועל החולים הכרוניים. סנדרה, תראי, מה שעומר מציגה פה זה באמת מעניין ביותר. תשימו לב שהיא לא הרגישה בתחילת דבר, ולמעשה אנחנו יודעים על תקופת דגירה שיכולה להימשך גם 14 יום, וזה בדיוק מדגיש את המורכבות ואת ההתפתחות ואת קצב ההדבקה. זאת אומרת, אדם יכול להיות אסימפטומטי, דרך אגב, הוא יכול להיות חולה ואסימפטומטי גם לאחר מכן. אז אנחנו מדברים על אנשים שמרגישים טוב, מסתובבים בינינו, ולמעשה ממשיכים להדביק אנשים אחרים. תראו איזה מורכבות, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מחלה שמתפרצת מהר מאוד ונותן תסמינים בשיעור מאוד מאוד גבוה, יש איזשהו אינסטינקט טבעי של חברה, של אדם, שהוא רואה אדם חולה, הוא יתרחק ממנו. אנחנו לא יכולים להפעיל את האינסטינקט הטבעי הזה שלנו. לחלוטין, אגב, אני רק חייבת להעביר שאני משתעלת בגלל אלרגיה, אבל דוקטור מזרחי ראובני, אין לנו שום דרך להתגונן מזה בעצם. היא אומרת, עומר, אני לא יכולה לחשוד בכל אחד שהוא חולה קורונה. משם בעצם ההנחיה הזאת מגיעה. כן, צריך לחשוד בכל אחד שהוא חולה קורונה. צריך לשמור 2 מטר בין אדם לאדם, גם בתוך המשפחה. צריך להקפיד על הדברים האלה. צריך לבודד את הזקנים ולתת להם חיבוק וירטואלי ולא פיזי. צריך לעשות את כל הדברים האלה וצריך לעשות יותר בדיקות. אני חולקת על מה שאמר קודם פרופסור גרוטו מלומדי. אני חושבת שצריך להעביר את ההחלטה על ביצוע בדיקות לקהילה. ככל שרופאים בשטח יוכלו להגדיר, זה מקרה שצריך בדיקה ויעשו, ככה אנחנו נגיד חלה של האירוע הזה, וזה בהחלט כן ימנע הדבקות. הבידוד לא מספיק, בלי בדיקות אי אפשר יהיה לעשות את הבידוד הזה בצורה חכמה יותר. בהחלט כן, צריך בידוד, צריך בדיקות, צריך לשמור על ההנחיות, אבל צריך גם להרחיב את סיפור המקרה. היום בעצם ניתן לבצע את הבדיקה במקרים מאוד מצומצמים, וכמו שעמיתתי פה אמרה, המקרים הם... סליחה, רחבים יותר, וצריך לאפשר לעשות את הבדיקות לכל מי שחשוד, כדי למנוע את ההדבקות הבאות שהוא כבר עובד עליהן. כן, אני רוצה לנצל את זה שאתן כאן, אתן מומחיות ואתן מבינות בדבר. פתאום אתמול, אחרי שהזהירו אותנו לא להתקרב למישהו 2 מטר, ואם שהינו יותר מ-15 דקות, כמובן להתבודד, אבל פתאום אנחנו מבינים שיש פה שחקן חדש, משטחים, משהו שהכרנו מהסארס, אבל לא באמת הכרנו, כי הסארס לא כל כך הגיע לארץ בזמנו. אז מה, אני באמת אסור לגעת בשום דבר עכשיו, כי אני יכולה לגעת במשהו ולהידבק? זה יכול להיות עד 24 שעות על משטח? זה בהחלט הדבקה טיפתית, ואנחנו מדברים על אנשים שמתעצ'ים, משתעלים, מקחקחים בגרונם, או מדברים ותרסיסי רוק נפלטים מפיהם, ונוחתים על המשטחים. אם אני משתעלת עכשיו למשטח הזה לצורך העניין, מחר הטילה מגיע לפה, מניח את ידו, ואחר כך מניח יד על הפנים... נכון, ודרך אגב, לכן אנחנו בין חולה לחולה שנכנס לחדרים שלנו במרפאות שלנו, אנחנו מאוד מקפידים על ניקוי מוחלט של כלל המשטחים. זה מאוד מאוד חשוב. לא רק המשטחים, השולחנות, הכיסאות, ידיות, מקלדת. למעשה כל אותם דברים שאנחנו באופן אינסטינקטיבי מניחים את האצבעות שלנו טלפון. עליהם. טלפון, זה הדבר אולי הכי חשוב. ואנחנו מדברים... יש לנו פה רק להיות אלכוהול במיוחד בשביל הדבר הזה. נכון, וכשאנחנו מדברים על ההתמוגנות ועל הציוד, בוודאי אנחנו מדברים על כל אותן מטליות וחומרי חיטוי שהם חשובים מאוד כדי לנקות ככל הניתן את הסביבה שלנו. אני חייבת להגיד שאנחנו בכללית נתנו בעצם, שלחנו מסרונים לכל המטופלים שלנו עם בקשה לנסות להימנע ככל הניתן להגיע למרפאות,
אלא אם כן מדובר בדברים דחופים. וצריך לציין בכלל, בכל משבר, ועברנו במדינת ישראל לא מעט משברים, גם ביטחונים וגם אחרים, צריך לזכור שצריך להמשיך לטפל גם בשגרה, אוקיי? הקורונה תפסה פה איזשהו נתח מאוד מאוד נרחב של התחלואה, אבל יש ברקע גם אנשים שממשיכים לעבור אירוע מוחי, לבבי וכו'. אז ההנחיה שלנו לא להגיע למרפאות אם אין צורך, ומה שמאפשר לנו לטפל מצוין ברפואה השגרתית, זה כל הנושא של החדשנות, הרפואה הווירטואלית, הדיגיטלית, שאני חייבת לציין. כן, מה שנקרא, זרקו למים את הסיפור הזה של הדיגיטציה בעולם הרפואה. ועכשיו הוא הכוכב, עכשיו זה המהפכה, ואני חייבת להגיד, אנחנו בעשור האחרון מפעילים ומשכללים כל העת את האונליינים, רפואת משפחה אונליין, רפואת ילדים אונליין, רפואת אור אונליין, רופאי המשפחה שלנו מחוברים, ולמעשה כל הרפואה הדיגיטלית הזאת מאפשרת לנו להמשיך ולטפל במטופלים שלנו כשהם בבית, ואני חייבת רק להזכיר את המהפכה בשנתיים האחרונות, שזה הטייטו, שמאפשר לנו גם לעשות את הבדיקה הפיזיקלית מרחוק. אני חושבת שמאוד חשוב לציין שמעבר לכמות שאנחנו נחשפים, כמות הנגיף שאתה נחשף אליה, השאלה על מי זה נוחת. זאת השאלה, מי נחשף למעשה לנגיף הזה? וכשאנחנו מדברים על אנשים שהם כאמור קשישים או יש להם תחלואה כרונית, הם הרבה הרבה יותר רגישים, ואצלם המחלה היא גם יותר קשה וגם התמותה גבוהה יותר, וכמו שאמרנו, ואנחנו חוזרים ומדגישים, זה בדיוק האוכלוסיות שאנחנו צריכים להגן עליהן יותר ויותר. דוקטור יעל רייכנברג ודוקטור מירי מזרחי ראובני. אז התחלנו לדבר קודם על מה שקורה מול מדינות אחרות, ואני רוצה להתעכב על זה, כי עוד מעט נדבר עם רופאה ישראלית שמתגוררת באיטליה כבר 15 שנה. האיטלקים בעצם עשו קצת מה שאנחנו עשינו עד לפני שבוע. היו שעננים מאוד. השאלה היא, ואני ככה מנסה להבין, אם אנחנו בדיוק בשלב שאיטליה הייתה בו לפני שבועיים, ואז אנחנו עלולים להגיע באמת למצב הזה, או שאנחנו הצלחנו לקטוע את זה מספיק מוקדם? אני חושבת שאנחנו נערכים טוב יותר, אנחנו עשינו צעדים מהירים יותר, גם מבחינת כל הנושא של התעופה ושל הטיסות ושל ההגבלות. אני חושבת שאנחנו ערוכים יותר. יחד עם זאת חשוב לומר שכמו באיטליה, גם מערכת הבריאות בישראל מזה שנים סובלת בעצם ממצב של אי הקניית משאבים מספיקים גם לבתי החולים וגם לקהילה. ולכן תופעה כמו שכרגע יש באיטליה, שאין למשל אנשים שם נפטרים בגלל שאין מספיק מיטות טיפול נמרץ ומכשירי הנשמה, אז תופעה דומה יכולה לקרות, אבל כבר משרד הבריאות נערך ואני מבינה שרוכשים עוד מכשירי הנשמה. אז זאת תמון גם בצוותים שצריכים להיות מוכנים. זאת יכולה להיות הבעיה המרכזית, אפילו מעבר לעובדה שאין תרופה לקורונה, עצם העובדה שאין מספיק מכונות הנשמה בישראל. בהחלט, זה בהחלט חלק מהבעיה, ולכן מה שאנחנו מכוונים כל הזמן זה להשטחה של העקומה, של מידת ההדבקה, ככל שהתהליך יהיה איטי יותר ופחות ופחות נדביק אנשים, פחות יגיעו המקרים הקשים בבת אחת וביחד, והמערכת תוכל לספוג את זה ולטפל נכון וטוב בכל המטופלים, וזה מה שמתכננים לעשות. אנחנו מדברים כבר על 2,000 רופאים, הדוקטור רייכנברג, שנדבקו באיטליה. הצוותים הרפואיים שם לא מוגנו כהלכה. אנחנו במובן הזה כן עלולים להיות איטליה. אני חייבת לציין שבכללית, כמי שקבוצת כללית, יש לנו 14 בתי חולים. אנחנו דואגים ל-4.6 מיליון איש במדינת ישראל, ובתי החולים משרתים גם את שאר הקופות. אני חייבת לציין, יש לנו 11,000 רופאים, ואנחנו עושים את כל שביכולתנו במאמצים עילאיים לדאוג שלא יחסר כלל ציוד התמגנות. אני יכולה לספר לך על מסירות יוצאת דופן, אנשי הלוגיסטיקה שלנו, הרוכשים. אנחנו באמת פונים לכל הספקים worldwide ורוכשים ציוד טוב ופועלים בהתאם להנחיות ההתמגנות של משרד הבריאות כדי להגן על המלאכים שלנו בלבן. זו העוצמה שלנו, זאת אומרת לצורך העניין אם מגיע חולה קורונה והצוות איננו מעוגן כהלכה, זה שולח הביתה לבידוד, זה גורם להדבקה של צוותים ואנחנו צריכים להגן עליהם בכל מחיר ואנחנו עושים מאמצים מלאים לעשות זאת. אגב, אנחנו רק עכשיו גם שומעים על טכנאי רנטגן בבית החולים שערי צדק שנדבק בקורונה, זה קצת מתווסף בדיוק ברוב הדבר. נכון, אני חייבת לציין שזה לא רק ההתמגנות, זה גם ההדרכה. יש לנו צוותים של מניעת זיהומים שמסתובבים בבתי החולים, מסתובבים במרפאות, דואגים שכל אנשי הצוות, וכשאני מדברת על אנשי הצוות זה רופאים ואחיות ורוקחים ומנקים, שכולם ידעו היטב כיצד להתמגן וכיצד לשמור. אז בואו, אני רוצה לשאול אתכם, את יודעת מה, דיברנו על בקשות עזויות. מה השאלה הכי מוזרה ששאלו אותך בימים האלה, דוקטור רייכנברג? אני רוצה להגיד
אנחנו מכילים כל בקשה, ואנחנו מחבקים את הצוות שלנו, ואנחנו נותנים לו את התחושה שכל שאלה היא לגיטימית. לא סתם נאמר, אין הקפדן מלמד ואין הביישן לומד. אני חושבת שהחוסן הנפשי של הצוותים שלנו הוא חשוב ביותר. אנחנו מעבירים להם מידע, אנחנו תומכים בהם, אנחנו הימנו גם צוותים של תמיכה נפשית למי שנדרש, כי אין שאלה טיפשית, כל שאלה, כל בקשה, אנחנו מפנים אליה את האפיקים המקצועיים שלנו, את האפיקים של החמלה שלנו, ואנחנו תומכים בצוות, תבינו, אנחנו מצדים לצוותים שלנו בזכותם, והחוזק שלהם זה החוזק והחוליה החזקה בעצם של המדינה. אני רוצה גם להגיד שאני מופתעת ומתרגשת לראות את הנוכחות שלנו. אנחנו בימים הראשונים ראינו נוכחות של מעל 95% אנשים שמגיעים, מי שלא מגיע זה בעצם הצוותים שהם בעצמם בבידוד בית או חולים, יש הירתמות מוחלטת. אני רוצה להגיד בהקשר למה שחגי ציינה כעת, שלנו בכללית לא חסרות תרופות, ואני מאוד מבקשת, הייתה את התופעה הזאת שהתקבצו בבתי המרקחת הרבה מטופלים לבוא ולרכוש תרופות, אותה תופעה שראינו בסופרים, יש לנו מספיק תרופות, אני רוצה להרגיע, תגיעו בקצב הרגיל, ההתקהלות הזאת בבית המרקחת איננה טובה. הרבה יותר מסוכנת. הרבה יותר מסוכנת. וגבירותיי, סיכום שלכן, ואני רוצה באמת להתמקד בנושא הזה, הנושא הזה של מניין החולים ברשות הפלסטינים, ברשות הפלסטינית, עלול להשפיע לנו מאוד. בסוף. בהחלט, בהחלט כן. ככל שעולה מספר החולים ברשות הפלסטינית, אנחנו כולנו בהחלט יכולים להינזק בנושא הזה. חשוב מאוד, לדעתי, גם להגיש להם סיוע ועזרה. יש לנו את האמצעים, יש היום אמצעים מקוונים שבהם מדינת ישראל יכולה לעזור גם מרחוק, גם על ידי שמירה על הצוותים שלנו. אני יכולה לומר שכל הקופות באמת גם עושות הרבה מאוד שירותים של טלרפואה וביקורי וידאו. במכבי יש החל מהשבוע גם ביקורים טלפונים עם הרופא האישי שלך, וגם ביקור באמצעות צ'אט עם רופא מומחה אחרי שעות העבודה. לשירותים מדהימים שבהחלט אפשר להנגיש אותם לכלל האוכלוסייה. דוקטור רייכלברג, סיכום שלך, גבירתי. אני רוצה להגיד שבהחלט ערבות הדדית זה דבר מאוד מאוד חשוב, לדאוג לחוליות החלשות. אנחנו בהחלט, מדינת ישראל היא מעצמת בריאות. הצוותים שלנו הם צוותים מצוינים. אני מצדיעה להם, אני בטוחה שהמסירות שלהם יחד עם האינוביישן, החדשנות, שאנחנו מובילים כבר יותר מעשור והולכת ומשתכללת מדי שנה, עם היכולות על שלנו לטפל באנשים מרחוק, ועם אזרחים שיהיו ממושמעים, אחראים, ושיבטחו בנו, אתם בידיים טובות. אני מאחלת לכולם מעל במה זו, תשמרו על הבריאות שלכם, תדאגו לעצמכם, אנחנו נעבור את זה ביחד, ואני בטוחה שעוד נצא מחוזקים מכך. תודה רבה לך על הרעיון. תודה, דוקטור רייכלברג, תודה רבה. תודה רבה. דוקטור מזרחי ראובני, תודה שליוויתן את המשדר הזה.